לדבר על אחד השקרים הכי גדולים, או לא, לא יודע אם הכי גדולים, לא צריך לתת לו את הקרדיט, אבל בכל מקרה על אחד השקרים שיש בעולם, והשקר הוא השקר של השמח בחלקו. מה זאת אומרת? כפי שכבר הסברנו יותר מפעם אחת, הסיבה שאדם סובל בחיים זה בגלל שהוא משקר, הוא משקר את עצמו לגבי מה שהוא מרגיש, משקר את עצמו לגבי הדברים שהוא מאמין בהם וכו' וכו', שקרים על גבי שקרים על גבי שקרים. ואחד השקרים שיש בחבילת השקרים שנאחזים באדם זה השקר של להיות שמח בחלקו. אומרים לבן אדם, אתה צריך לשמוח בחלקך. וזהו עשיר השמח בחלקו. אם תהיה שמח בחלקך, תהיה עשיר. עכשיו, איפה השקר שבדבר הזה? אז קודם כל נקדים ונאמר שברמה העקרונית זה נכון, אם תהיה שמח בחלקך, תהיה עשיר. אבל איפה פה, או מה זאת אומרת תהיה עשיר? תחווה שלמות. אם בן אדם באמת הצליח להיות שמח בחלקו, ברור שהוא יחווה שלמות. כי אם אתה שמח בחלקך עד כדי כך שלא חסר לך שום דבר, ברור שאתה בשלמות. איפה השקר? השקר הוא בכך שמרמים את האדם לחשוב שהוא יכול לגרום לעצמו להיות שמח בחלקו. ומה זה אומר בעצם? זאת אומרת שמי שהתבונן היטב על כל האנשים שדוגלים בתהיה שמח בחלקך, תהיה שמח בחלקך, הוא יראה שגם כאשר האדם שמח בחלקו, הוא אף פעם לא באמת שמח כפי שהוא שמח אם קורה לו משהו טוב. מה זאת אומרת? יש בעולם שלנו טוב ורע. קורה לאדם טוב, דבר טוב, קורה לאדם דבר רע. רק כשקורה לאדם דבר רע, אומרים לו, תקשיב, תסתכל על חצי הכוס המלאה, תחשוב בחשיבה חיובית, הכל לטובה, תהיה שמח בחלקך, וכל מיני סיסמאות נבובות כאלה ואחרות. ולמה הדבר הזה בפועל לא עובד? כי גם אם האדם מכיל בתוכו, אומרים לו, תכיל בתוכך את זה שקרה לך דבר, תהיה שמח בחלקך. אבל הדבר הזה הוא לא מספיק חזק כדי להוביל את האדם למקום שבו הוא ירצה את הדבר הרע שקרה לו. מה זאת אומרת? זאת אומרת, כאשר קורה לאדם דבר רע, יש כמה אפשרויות. אפשרות אחת שהוא לא רוצה את מה שקרה לו, והוא מאוד סובל מכך שהוא לא רוצה את מה שקרה לו. אפשרות שנייה, שהוא שותק, הוא אומר, אני אפאתי לעניין, טוב, הוא כאילו בוכה בלב בשקט, אומר, טוב, בוא נשתוק וזהו. ואז הוא בעצם, הוא לא שמח ולא לא רע לו ולא טוב לו מהדבר הזה. ואפשרות שלישית, שהאדם שמח בחלקו באמת. שמח פירושו שכאשר קורה דבר רע לאדם, האדם כל כך שמח, והוא מרגיש שהוא עצמו רצה את הדבר הזה, שהוא עצמו תכנת את הדבר הזה, להיות שמח בחלקך באמת, פירושו שהאדם כל כך מרוצה מהדבר הרע שקרה לו, או מהמצב הרע שלו, עד כדי כך שאם יתנו לו את האפשרות לשנות את זה, הוא לא ישנה את זה. זאת אומרת, נגיד בן אדם חולה, אומרים לו, כן, תהיה שמח בחלקך, על כך שאתה לפחות חי, נגיד. אתה אוהב פה השקר. כמה אנשים חולים, אם יתנו להם את האפשרות להיות בריאים, הם יסרבו? אין דבר כזה. גם בן אדם חולה ששמח בחלקו, אם יגידו לו, טוב, תיקח תרופה, תהיה בריא, יגיד, לא, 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 יגיד, כן, תן לי את התרופה, אני רוצה להיות בריא. רגע אחד, אבל אם אתה כל כך שמח בחלקך על זה שאתה חולה, למה אתה הולך להיות בריא? נגיד לדוגמה בן אדם צמא, רעב, הולך לשתות, הולך לאכול. אם אתה שמח בחלקך, למה אתה הולך לאכול? הרי אתה שמח בחלקך גם שרע לך, גם שאתה רעב, גם שאתה סובל, תהיה שמח בחלקך, למה בכלל לאכול? למה בכלל לאכול? למה בכלל לשתות? הרי אתה שמח בחלקך. מה שאני בעצם בא לומר, זה שהשמח בחלקך, ותסתכל על חצי הכוס המלאה שאתה עדיין חי, וכל מיני סיסמאות כאלה ואחרות, הם לא... הן שוות כקליפת השום. בפועל הן לא שוות שום דבר, כי לשלמות הן לא מביאות אותך, אבל כקליפת השום הן כן שוות. כי בשורה התחתונה, אתה אף פעם לא באמת יכול לרצות את הדבר בצורה כזאת, שלא רק, אני אחדד יותר מזה, לא רק שאתה לא היית רוצה לשנות את המציאות הזאת. זאת אומרת, כשקורה לך דבר, אתה צריך לסמוך בחלקך, אתה רוצה להיות עשיר, לסמוך בחלקך, מצוין. אבל תסמך ברמה כזאת, שאתה תחווה את זה, שאתה עצמך בוחר את הדבר הזה. זאת אומרת, אם מישהו עכשיו מחייב לך, אתה צריך לסמוך בחלקך, להרגיש שאתה עצמך בוחר את הדבר הזה. ועד כדי כך אתה צריך להרגיש שאתה בוחר את זה? עד כדי כך שגם אם תהיה לך אפשרות לשנות את הדבר הזה, גם לא תשנה אותו. זה נקרא שמח בחלקך. אבל מי יכול להגיד שבאמת הוא שמח בחלקו ברמה כזאת, שכשקורה לו דבר רע, או שיש לו משהו שחסר לו בחיים, הוא כל כך שמח בחלקו עד כדי כך שהוא לא רוצה לשנות את הדבר הזה בכלל. ומה זאת אומרת לא רוצה לשנות? לא רוצה לשנות פירושו שגם אם יציעו לך לשנות, אתה תגיד לא, אני רוצה את חלקי, אני שמח בחלקי. יותר מזה, נגיד שבן אדם חסר לו משהו בחיים, הוא אומר אני שמח בחלקי, אני שמח בחלקי.
אם עכשיו יביאו לו את מה שחסר לו, נגיד בן אדם יש לו X כסף, ויביאו לו יותר, האם הוא ישמח יותר? הוא ישמח יותר. עכשיו, אם הוא שמח יותר כשמביאים לו, זה אומר שהוא לפני כן לא היה שמח בחלקו. כי לדוגמה, בן אדם עיוור שהוא לא רואה, הוא שמח בחלקו בצבע החולצה שלו, הוא בכל מקרה לא רואה צבע החולצה, אז הוא שמח, מה זה משנה לו אם זה אדום, צהוב, כחול או תכלת? לא משנה לו, מה זה משנה? אם עכשיו יביא, אדם עיוור, יגידו לו, אתה יודע, החולצה שלך מאוד, מאוד מכוערת, היא נראית בצבע מסוים. עכשיו, בהנחה של זה לא משנה לו, כי גם לעיוורים יכול להיות שמשנה להם צבע החולצה, אבל בהנחה שלא משנה לו מה צבע החולצה, בהנחה שזה הפיג'מה שלו, הוא שם בלילה, מה אכפת לו מה צבע הפיג'מה שלו? בהנחה שעכשיו יגידו לו, תקשיב, יש לך בעיה, החולצה שלך לא יפה. ועכשיו הביאו לו חולצה אחרת, האם זה ישמח אותו יותר? לא, אין לזה שום משמעות. לפני כן לא ראיתי את צבע החולצה, וגם עכשיו אני לא רואה את צבע החולצה. ואם כאשר יביאו לו חולצה אחרת לאותו אדם עיוור הוא ישמח יותר, זה אומר שהיה קודם כן משמעות לצבע החולצה שלו. הוא יכול מחר להגיד שהוא עיוור ולא אכפת לו מה צבע החולצה, אבל אם שהביאו לך חולצה אחרת או הביאו לך דבר נוסף אתה יותר שמח, זה אומר שכן גם קודם הרגשת חסר. זאת אומרת, להיות שמח בחלקך פירושו להגיע למצב שבו אתה לא יכול אפילו תיאורטית להרגיש יותר טוב. כי אם אתה אפילו תיאורטית יכול להרגיש יותר טוב, זה סימן שעכשיו אתה לא מספיק שמח בחלקך. יש הרבה אנשים שמחים בחלקם, שמחים בחלקם, הכל הטובה, אנחנו אומרים תודה על הכל, אבל הם מאוד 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 רוצים שמישהו יבוא ויגאל אותם, שיהיה להם טוב בגן עדן, או כל מיני סיפורים כאלה ואחרים. זאת אומרת, הם לא באמת שמחים בחלקם. להיות שמח בחלקך פירושו לחוות שלמות מוחלטת, עד כדי כך שגם אם יגידו לך, אוקיי, הנה הכרטיס כניסה לגן עדן, תגיד זה לא מעניין אותי, אני שמח בחלקי, אין לי לא מה יש לעשות בגן עדן. אני כבר נמצא בגן עדן פה. זאת אומרת שאם האדם חושב שיש משהו אחד בחיים יותר טוב ממה שיש לו, זה סימן שהוא לא שמח בחלקו. עכשיו אני אחדד את זה מאוד כיוון, וכמובן שיש בזה עוד הרבה רמות עומק, ואנשים פשוט צריכים להפסיק לשקר את עצמם. האם אתה באמת שמח בחלקך כפי הדבר הכי טוב שיכול להיות בעולם? כי אם לא, אז אתה לא באמת שמח בחלקך. ואני אחדד יותר מזה, אף אחד אף פעם לא באמת שמח בחלקו. הצרה הגדולה היא, לא רק שכאשר רע לך אתה לא באמת יכול להיות שמח בחלקך, אלא שאף אחד אף פעם לא באמת שמח בחלקו. כי גם אם יתנו לאדם את כל העולם ולא, וגם אם יושיבו את האדם עם כתר בראשו ויגידו לו, אתה עכשיו נמצא בגן עדן ואתה המלך, הוא גם לא יהיה שמח בחלקו. כי כל אחד, כל מה שהאדם צריך לעשות זה להסתכל על תוכו, וכאשר אדם מסתכל על תוכו הוא יראה שלא משנה מה יהיה לו, הוא תמיד ירגיש שחסר לו משהו. זאת אומרת שהטבע של האדם, עצם זה שהוא קיים, עצם זה שיש לו רצון עצמי, זה גורם לכך שהוא לא יהיה שמח בחלקו. כי אתה תמיד תרגיש שחסר לך משהו. זאת אומרת, אתה אף פעם לא שמח בחלקך. זאת אומרת שלא רק שמישהו שרע לו לא מצליח באמת להיות שמח בחלקו, והשמח בחלקו לא עוזר לו, אלא גם מישהו שטוב לו ואומר, כן, אני אשמח בחלקי, יש לי את כל מה שאני רוצה, אתה לא באמת שמח בחלקך. כי גם העשיר, איזה הוא עשיר השמח בחלקו, אבל גם העשיר גם הוא לא שמח בחלקו, כי אף אחד בעולם הזה לא שמח בחלקו, וגם הוא ששמח בחלקו גם הוא לא שמח בחלקו. בוא נניח שהוא כן שמח בחלקו, גם הוא לא באמת שמח בחלקו. למה? כי הוא יכול עוד יותר לשמח בחלקו. בינם צריך לשאול את עצמו, נניח שאני שמח בחלקי, האם אני יכול לשמוח עוד יותר בחלקי? אם כן, זה אומר שאתה לא מספיק שמח בחלקך. כי אם אתה באמת שמח בחלקך, בשלמות, אז איך אתה יכול לשמוח עוד יותר בחלקך? זאת אומרת, אם אתה יכול להיות עוד יותר שמח בחלקך, זה אומר שעכשיו אתה לא מספיק שמח בחלקך. ויש בזה עוד נקודת מבט נוספת. בן אדם שרע לו בחיים, והוא מנסה לשכנע את עצמו להיות שמח בחלקו, זה עצמו אומר שאתה לא שמח בחלקו. להיות שמח בחלקו, פירושו שתהיה שמח מעצם זה שרע לך. תהיה בדיכאון ותהיה שמח מזה שאתה בדיכאון. בן אדם אומר, לא, אני לא רוצה להיות בדיכאון, אני לא שמח מכך שאני בדיכאון, אני צריך לשכנע את עצמי שהכל לטובה כדי להיות שמח בחלקי. זה אומר שאתה לא באמת שמח בחלקך. להיות שמח בחלקך, פירושו להרגיש רע, ולהיות שמח בחלקך שהוא להרגיש רע. אתה צריך לשמוח מזה שאתה מרגיש רע. זה נקרא להיות שמח בחלקך. כי אם אתה אומר, לא, אני לא רוצה את חלקי, אני רוצה להיות שמח בחלקי. כשאתה רוצה להיות שמח בחלקך, זה עצמו אומר שאתה לא שמח בחלקך שהוא להיות עצוב. ובשורה התחתונה, בן אדם צריך להיות אמיתי ולא לזרוק כל מיני סיסמאות של תהיה שמח בחלקך, או תחשוב חיובי, או חצי כוס מלא או חצי כוס ריקה, כי הדברים האלה לא עוזרים בשום דבר, והם רק מתאים את האדם וגורמים לו להמשיך לסבול. והאדם צריך להיות אמיתי, להבין שהאמת, לשמוח בחלקך, זה לא כפי מה שזה נראה, ופשוט לחפש את האמת, לנסות להבין מה זה טוב, מה זה רע, למה אני חי, מה המשמעות וכו' וכו'. ומי שיבין את הדברים האלה, הוא ורק הוא,
יגיע למצב שהוא גם לא יצטרך בכלל להיות שמח בחלקו, כי הוא יבין מה הדבר הטוב שיש גם בדבר הרע. ושיהיה לכולם המשך יום של שלמות פנימית אמיתית. תודה.